Près de Tel Aviv, des juifs ultra-orthodoxes manifestent devant un centre de recrutement de l'armée. Depuis la création de l'État d'Israël en 1948, ils sont exemptés de service militaire. En juin dernier, la Cour suprême a annulé cette exception. Face à eux, Yekutiel Epstein. À 17 ans, ce militant de l'extrême droite sioniste religieuse est venu provoquer ces hommes en noir. Pour lui, faire l'armée est le devoir moral de tous les Israéliens. Devant la caméra, Yekutiel maîtrise sa violence tout en jouant la provocation. נרשם לי עכשיו עליי בטיקטוק, בדיוק הייתי עם 1,500 צפיות. Yekutiel Epstein a grandi à Jérusalem, dans une famille religieuse, au milieu de 7 frères et sœurs. Son grand frère Yedidia est un journaliste. Il a longtemps officié sur la chaîne 14, la plus conservatrice. L'ombre de leur père, un religieux ultra-orthodoxe et nationaliste, est omniprésente sur la fratrie. Le père de Yekutiel a refusé d'être filmé. C'est l'un des traducteurs de Meir Kahane, un rabbin israélo-américain pour qui l'ensemble de la terre d'Israël doit revenir exclusivement aux Juifs. Cet adepte de la violence a été assassiné en 1990. Son parti CAR a été interdit, désigné organisation terroriste. As long as the Arabs are here inside Israel, there will be Jews killed every single day. The only answer is out. I want them out. I want them out alive, and if not alive, dead. But I want them out. Better a dead Arab than a dead Jew. הרב כהנא הוא לא קיצוני. המצב קיצוני. למה היום הוא יותר מנורמל מאז? כי היום כולנו הבנו כמה המצב קיצוני. אז לא כולנו הבינו כמה המצב קיצוני. לצערי, לשמחתי, לא היה אז את 7 לאוקטובר. אז מתו פה יהודי, כל יום מת יהודי. ב7 לאוקטובר, אף גל של קריאות הרב כהנא צדק. למה? בגלל שהבינו. כי זה המצב במדינת ישראל, זהו אנחנו או הם. Yekutiel a été coordinateur jeunesse d'Otzma Yehudit. En français, Force juive. Ce parti est l'héritier des idées du rabbin Meir Kahane. Aujourd'hui, il est dirigé par Itamar Ben-Gvir. Condamné à plusieurs reprises, habitué des provocations violentes, comme ici, dans un quartier de Jérusalem-Est. Itamar Ben-Gvir est le ministre de la police du gouvernement de Benyamin Netanyahou. Depuis les massacres du 7 octobre, la rhétorique de ces suprémacistes juifs s'est banalisée dans le discours politique israélien. זהו מאבק, בדיוק כפי שנאמר כאן,
מאבק בין בני האור לבני החושך. אנחנו נלחמים בחיות אדם, ואנחנו נוהגים בהתאם. It's an entire nation out there that is responsible. It's not true. This rhetoric about civilians not aware, not involved, it's absolutely not true. אני רוצה לשמוע פגזים וארטילריה כבדה מעל עזה. עוד בתים. סופת אש. שלא יהיה להם לאן לחזור. כל עזה. זה דרזדן. It's an entire nation וארטילריה כבדה that is responsible. Le sentiment de sécurité des Juifs en Israël a été brisé par les massacres du Hamas le 7 octobre. Un an plus tard, le pays est prêt à tout pour le retrouver. Veille de week-end à Mahane Yehuda, un marché populaire de Jérusalem-Ouest. Beaucoup d'Israéliens ici sont acquis à Benjamin Netanyahou et à son gouvernement extrémiste. Leur popularité a grimpé avec l'assassinat du chef du Hezbollah libanais, Hassan Nasrallah, le 27 septembre dernier. בגדול סומכים על צה"ל, אנחנו יודעים שצה"ל מגן לנו, השם מגן עלינו, רואים מה קרה בפעם האחרונה שהם תקפו אותנו, שיקחנו להם את כל עזה, וזהו. כרמלי נרצחה בעזה, אז כתבו פה, סליחה כרמלי. תהרוג אותם, כל המחבלים שנכנסו ב7 באוקטובר. להרוג, אין, מה זה להשאיר פה אתה משאיר אותם בכלא ומה? עסקאות ומה? הם ייכנסו עוד פעם, יהרגו עוד פעם, יאנסו עוד פעם, זה לא מתחיל ונגמר. אנחנו מדינה חזקה, אלה ארגון טרור. ארגון טרור חוטף אנשים, גם אם יהרגו, כאילו, לא אומר גם אם יהרגו אותם באדישות. יהרגו אותם חס וחלילה, זה יהיה מחיר כבד מאוד, ולכן ישראל תצטרך להוציא להרוג את כל המחבלים בכלא. ואתה, נגיד, יפותיאל ואתה מציגים עמדות קצת שונות, אתה לא נראה לי מתנגד לגמרי לשחרור של לא. לא מתנגד לגמרי. אני פשוט אומר אני רוצה לשחרר, כן, שיהיה עסקה, אבל אותי בתור ישראלי יהודי שגר פה במדינה, אני רואה מחבל ששוחרר, אני רואה את הסרטונים, איך שהם משתחררים, זה כאילו הם מעצמם יוצאים כזה עם גאווה, ואני לא רוצה לתת לו את השמחה הזה שהוא ישתחרר, זה עוד משהו חוץ מזה. Israël détient aujourd'hui plus de 10 000 prisonniers palestiniens. La plupart d'entre eux ne sont pas membres du Hamas. Si les idées suprémacistes de Yekutiel se sont répandues dans la société, des Israéliens opposés à cette extrême droite essaient de se faire entendre. Dans la rue depuis des mois à Tel Aviv, quelques dizaines de milliers d'entre eux exigent un cessez-le-feu, avec comme priorité le retour des otages contre l'avis des ministres d'extrême droite Itamar Ben-Gvir et Bezalel Smotrich. מהם בן גביר וסמוטריץ' לא מפקירים פצועים בשטח. אחד בשביל כולם וכולם בשביל אחד. אם הערכים האלו היו קיימים בממשלה שלך ביבי, מתן וכולם כבר מזמן היו בבית. À la fin du rassemblement, des jeunes de l'extrême droite viennent intimider les manifestants devant la police.
Depuis le 7 octobre, la société israélienne s'est encore plus fracturée. Même les familles des otages sont prises à partie. Au Parlement israélien, leurs proches viennent plaider leur cause devant des militaires et des politiques. À 17 ans, et grâce à ses relations avec des députés proches du ministre de la Police Itamar Ben-Gvir, Yekutiel a ses entrées au Parlement. Dans cette réunion qui touche à l'avenir du pays, il reste cependant silencieux. L'adolescent se prépare à une carrière politique. Son camp a gagné en importance et en influence ces dernières années au Parlement. נכון שעכשיו יש יותר, עכשיו יש גם בליכוד אנשים שאני יותר מסכים איתם, והיום זה לא מחולק למפלגות, כאילו רק מפלגה אחת שאתה מסכים, אלא לאנשים מכל מפלגה, ובגדול זה תמיד יהיה ככה, כי באיזשהו שלב אנחנו כן קול די חזק. Les héritiers de Meir Kahane, le rabbin extrémiste, revendiquent aussi la souveraineté totale sur l'un des lieux les plus sensibles au monde, l'esplanade des mosquées, le mont du Temple pour les Juifs. Depuis 1967 et la conquête israélienne de Jérusalem-Est, un statu quo établit que seuls les musulmans ont le droit d'y prier. Des juifs messianiques militent, eux, pour y reconstruire leur temple détruit il y a 2000 ans. Ils y prient de plus en plus ouvertement. En août, le ministre de la Police, Itamar Ben-Gvir, y paradait dans une énième provocation. Pour l'État israélien, officiellement, le statu quo reste une ligne rouge. À l'entrée, la police filtre les agitateurs. למה הוא לא יכול לעלות? שאל את השוטר. בוא תכנס. לא, הוא לא יכול להיכנס. למה? ככה. למה אבל? ככה, תשאל את השוטר, תיכנס אתה בפנים, תביא לו. אתה שומע? בית מקדש זה מאז ומתמיד היה החלום של כל יהודי שהגיע מהגולה לפה. כשכבשנו את מדינת ישראל, עוד לפני שבכלל הקמנו את מדינת ישראל, שהיה פה את הלח"י, האצ"ל וההגנה, תמיד חלמנו על בית מקדש. אז אני אגיד לך, אנחנו לא רוצים לשנות את הסטטוס קוו, אנחנו רוצים לבטל את הסטטוס קוו. בזכות יהודים שעולים יום-יום להר הבית, בזכות יהודים שעולים ומורחקים, שהמשטרה כבר לא מסוגלת לטפל בכמות של המורחקים הזאת, אז הסטטוס קוו נשבר לאט. Yekutiel non plus n'atteindra pas le mont du Temple. La police l'accuse d'avoir violé l'ordre public. זה פשוט לא יאומן איך שמשטרת ישראל מגיעה ועוצרת אותי על מה? על זה שאפילו לא עליתי להר הבית. איך הפרתי את הסדר הציבורי? אבל איך הפרתי את הסדר הציבורי אפילו לא עליתי? Sa garde à vue reste symbolique. Elle ne durera que quelques heures. Les policiers connaissent bien Yekutiel. יש לי עשרות תיקים שנפתחו בגלל כאלה דברים. ברוך השם, רובם נסגרו, ומה שלא נסגר בדרך להיסגר. אני יודע איך דברים עובדים פה בעיר העתיקה עם ערבים, ואני יודע להשתמש בשטח, כאילו מיליון דברים לא יסבירו מעשה אחד. כאילו 1000 ציוצים בטוויטר לא ישנו, עצם זה שאתה תבוא לשטח ותעשה משהו. L'extrême droite israélienne agit sur le terrain pour dicter une nouvelle réalité. Cette méthode
est celle que les colons ont utilisée pour s'imposer en Cisjordanie depuis plus de 50 ans. כל ארץ ישראל שייכת לנו. זה הארץ המובטחת לנו מאברהם, יצחק ויעקב. זה היה הארץ שלנו, גורשנו פה וחזרנו לפה, וזה הארץ שלנו. בהתחלה הארץ התלבט, אם נלך לאוגנדה, אם זה... אז באוגנדה היינו שנואים, אבל לא בשטח שלנו. פה אנחנו אומנם שנואים, אבל שטח שלנו, זה הארץ שלנו. Yekutiel a choisi d'aller à l'école dans une colonie. 1 heure en bus, puis en stop, comme beaucoup de colons qui vivent dans ces bouts de territoires excentrés. עצם זה שאני נמצא פה, עצם זה שאני פה, ואני אומר, זה הארץ שלי, זה בעצם אומר, זה כי בעצם אני זה שפותח ואומר, אנחנו פה, בכל מקום יהפוך לשטח עוין אם אנחנו נצא מפה. אתה שומע? אנחנו נמצא בצילום, אנחנו בדיוק עושים כתבה. אשתי נרצחה שם. יום שישי הייתה אזכרה שלה. אני זוכר את היום הזה, כאילו זה היה היום. 9 שנים היה שקט. 9 שנים. ואחרי זה, אחרי חודשיים התחילה המלחמה. L'attaque a été commise par 2 frères palestiniens le 21 août 2023, ici, en bordure d'Hébron. אתה יודע, אנחנו מגשימים חלום של לגור פה. חלום בשנות 2000. 2000 שנה חלמנו עליו בחזרות. La Cisjordanie, que les colons appellent Judée et Samarie, est la priorité des sionistes religieux. Ils ont en réalité déjà gagné. Tout État palestinien est aujourd'hui impossible. 40% de la Cisjordanie est sous contrôle direct des colons. מה יש לך בצפת? שם אזעקות אבל איתם לא. היה אזעקות בכל הארץ. היית מרשת נתניה רשב"א? לא משעמם אתכם לשבת פה? אין פה... מה אתם עושים פה? כל הכיף במקום הזה זה השעמום, השקט. כאילו אחרי ירושלים, כל הרעש וזה, פתאום אתה מגיע לפה, שקט. מדי פעם יש קצת יריות מחתונות של ערבים. אבל זה הכיף. שקט. אין כיף כזה, מה? תראה איזה נוף יש לך פה, הכל, מה? ארץ ישראל השלמה, זה לא קשור לפלסטין. מה שאני אומר, שארץ ישראל השלמה זה רק בגדר כרגע חלום, ואני לא ימות בשבילה, זה לא קשור למה שנקרא פלסטין, כי מבחינתי אין כזה דבר פלסטין. אתה יכול להבין אבל כאילו את הצד שלהם, את הכעס שלהם? אם הם נולדו עם זה, אני נולדתי עם שלי, אז אף פעם שום צד לא יבין את הצד השני. אתה מבין? Face aux attaques du Hezbollah, Israël justifie de lancer une autre guerre avec le Liban au nom de sa sécurité. עם לבנון צריכים לגמור אותם. לדעתי אנחנו צריכים לצאת אליהם במלחמה כדי למנוע מלחמה שהם יראו עלינו. בהמשך אני חושב שצריך להתכונן לכניסה קרקעית, צריכה להיות כניסה קרקעית, לכבוש להם שטחים אפילו, לכבוש להם שטחים בכניסה של לבנון, להיכנס קצת בדרום לבנון. יהיה טוב. Pour les sionistes religieux, le rêve du grand Israël se rapproche. Un front ouvert au Liban et toujours Gaza écrasé sous les bombes depuis un an.
Soutenus par les ministres et les députés les plus extrémistes, des milliers de colons ont défilé en lisière de Gaza en mai dernier. Ils veulent rebâtir le Gush Katif, l'ensemble des colonies israéliennes évacuées en 2005 de l'enclave palestinienne. En bordure de Gaza, cette famille de colons s'y prépare déjà. Elle a établi un campement. Soutenus par des organisations de colons et de simples citoyens israéliens, ils entreront dans l'enclave dès qu'ils le pourront. מה הלו"ז של נחלה? להיכנס לעזה או לכבוש את עזה. הם מצלמים אבל, זה הכל... נכון, אנחנו באמת רוצים לכבוש את עזה. טוב מאוד. וואי, זה בא טוב, את יודעת? תודה רבה. אתה לא אוהב חומוס? בלי חומוס? מה זה כזה? תצביע. אמן. אמן. לבוא לפני שנה ולבוא ולנסות להתיישב בעזה, זה היה משהו שכאילו, אני אישית, אני לא מסוגל, גם אם הייתי מגיע עם M16, אקדח, משהו כזה, זה לא היה מספיק יחסית לכוחות שהיו להם שם. עכשיו, אחרי שהצבא נכנס, עכשיו יש לנו הזדמנות לגרום למלחמה לסיים בניצחון אמיתי ולבוא ולהתיישב. ישראל יש לה מלכות מתקופה שלמה ודוד המלך, כולם יודעים מי זה. גם הערבים, גם המוסלמים יודעים מי זה דוד ושלמה המלך. כי מנהר הפרת עד נהר מצרים זה שלנו. כולל חלק מלבנון, וכולל סוריה, וכולל ירדן, וכולל חלק ממצרים. כל הדבר הזה הוא שלנו. אני אומר, כרגע, הדבר שאני הכי אפעל אליו, זה עזה ויהודה ושומרון. למה? כי זה האצבע בגרון, וגם שם היינו, כאילו, כמו שיש כלל, במלחמה, מקום כאילו, קודם כל אתה מגיע לשטחים שהיו שלך. Dans leur discours, ils nient jusqu'à l'existence même des Palestiniens. Nous leur montrons des images des bombardements israéliens à quelques kilomètres de là, juste derrière le mur. לא יאומן מה חמאס גרם להם לעבור. חמאס עשה טבח. שנייה, תן להם. ואז... לא, תן לו לענות. אני נהנה. גם עם ישראל זאת שהפציצה, גם הם מתו בגלל חמאס, אין רחמים במלחמה. כשחמאס נכנס לפה ב7 לאוקטובר, אתה לא מצפה למדינת ישראל שתחזיר להם יונות לבנות עם מלא של זית בפה. Gaza, Cisjordanie, Liban. La guerre s'étend et serre les ambitions de Yékoutiel et des sionistes religieux. Leur rêve d'un grand Israël n'a jamais été aussi proche.